תתקיף חזק. אם הוא לא מתקיף חזק, אז שיחטוף חזק. שתי אפשרויות. סיים תתקיף. זה ישמור פנים. תגיד, אתה לא מתקיף. אתה לא תעשה בכלל לצבא, אז תתחיל להתקיף את הקרבות. תתקיף חזק, תשמור פנים. תגיד, שמור פנים. תגיד, שמור פנים. תגיד, תפתח פיסוק. עמוד חזק, תתקיף. תפסיק פחד. נו. תגיד, אתה לא מתקיף. תוציא לי גרופים ובעיטות, אלי. או, יובל, הלאה. אתה לא שומר פנים. זה הכל. אתה לא שומר פנים שלו. אין לי תגוון חזק. אין לי שמור פנים. אין לי שמור פנים. תגיד קדימה. אתה לא שומר פנים. חזק, שמור פנים. שמור פנים. חזק.